עוד לא נרגענו מאחמדינג'אד, הוא כבר שאלה נוספת. האם שליט לוב, מועמר קדאפי, הוא יהודי? בוקר טוב לרחל סעדה וגיטה בראון, בוארון. בוקר טוב. בוקר קרובות טוב. משפחה של מועמר קדאפי, ככה... כמה זמן אתם יודעות שאתם קרובות משפחה? גיטה, כמה זמן תדעת? פה בארץ היה שמועה כזאת מסבא שלה ומאבא שלי שזה קרוב משפחה. אמא שלו, אחות של סבתא שלי. ואיך הוא הגיע לאן שהוא הגיע בעצם? איך הוא הגיע לאסלאם? זה מזל. הגיע להיות שליט. הגיעה להתקדמות. אימא שלו הייתה סלמה? הסבתא שלו הייתה סלמה? סבתא שלו הלכה עם שייח ערבי. ועזבה את בעלה מהנישואים הקודמים, יש לה אפילו בן. כבר הקימה משפחה יהודית. כן. הסיפור, אני ממש שמעתי את הסיפור הזה די טרי לי, כי התגלה לי חדש. בעיקרון, הסיפור היה שסבתא של קדאפי הייתה נשואה ליהודי, נולד לה אפילו בן יהודי, והיא ברחה כי הבעל התייחס אליה לא יפה, והיא ברחה עם שייח מוסלמי. וממנה נולדה סבתא של קדאפי. זה לכל הבעלים הלא טובים, תיזהרו, זה מה שקורה בסוף. בסוף יצא מכם שליט לוב. אז בעיקרון, היא נולדה לבת, ומהבת הזאת נולד מועמר קדאפי. כלומר, קדאפי הוא לא ממוצא יהודי, הוא יהודי. הוא יהודי. אמו יהודייה, בת יהודייה. הוא יכול להשלים עניין אם צריך, אז... את זה אני רוצה לראות. כן. זו תמונה. בוא נגלגל איך נולד בכלל הפריט החדשות הזה, אייטם בלעז, בתוכנית עם אברי, ברדיו. כן. נפלט לי משפט. אמרתי, אני רואה את הנאום של קדאפי באום, ואני אומר בכל בית כנסת טריפולטאי שביקרתי בו, וביקרתי בכמה, ראיתי טיפוסים כאלה, עם אותו הומור, עם אותה תיאטרליות. אני ראיתי משהו טריפולטאי. ואז הגברת סעד, שולחת לי אימייל ואומרת לי, התנבאת ולא ידעת מה התנבא. אני שמעתי באמת את ג'קי לוי ברדיו, ובאמת הוא מאוד מאוד הזכיר לי זקן טריפולטאי שאני מכירה מבית הכנסת בנתניה. ואמרתי, באתי לאבא שלי ואמרתי, יואו אבא, אתה יודע, אמרו ברדיו, ג'קי לוי אמר ברדיו במילה האחרונה, שמועמר קדאפי מזכיר זקן טריפולטאי, ואני ממש חושבת שזה נכון. אז הוא אמר, אז אבא שלי אומר, כן, הוא באמת קרוב משפחה שלנו. אמרתי לו, מה, באמת? ואז הוא סיפר לי את כל הסיפור, איך הוא בדיוק קרוב משפחה שלנו. איך זה סיפור שלא רץ בארוחות משפחתיות? איך זה יותר רק עכשיו? טוב, את חושבת שיש לנו רק זה בראש. יש לנו הרבה מחשבות, הרבה מה לחשוב. משפחות, לומדים, ילדים בבית ספר. אבל יש לזה חשיבות ביטחונית מדרגה ראשונה. מה שגיטה אומרת זה שבסיפור הזה סבוכים עוד הרבה מאוד אנשים מעבר לאייטם. גם אתמול בערב הייתה לנו התלבטות מאוד מאוד גדולה אם להביא את הסיפור הזה. הסיבה שזה לא כזאת גאווה גדולה שמישהי מהמשפחה שלנו בורחת עם מוסלמי ויוצא ממנו עוד כזה מנהיג וזה. זה לא גאווה כזאת גדולה. ובתוך הסיפור הזה יש הרבה בני דודים ויש הרבה אנשים והרבה אנשים סבוכים ולא כל כך רצינו לצאת עם הסיפור הזה. אני דווקא כן התעקשתי שנצא עם הסיפור כי אני גיליתי אותו רק עכשיו. ואם אני לא יודעת אותו, גם הרבה בני דודים אחרים לא יודעים. כלומר, מבחינתכם זה לא יש לנו קרוב משפחה מנהיג של אומה גדולה בעולם, אלא יש לנו קרובת משפחה שעשתה מעשה שלא יעשה. באיזשהו מקום, מעניין. כן. עכשיו, יש עוד סיפורים מעניינים על קדאפי שסבתא שלי סיפרה, כי היה חוויות. נו. אז... סבתא שלי מספרת ש... גנבת נעליים לכהנים בבית כנסת. לא, הוא היה מאוד, הוא מאוד מדצי, הם גרו די בשכנות, ערבים ויהודים בלוב, הם גרו פחות או יותר בשכנות, והוא היה מגיע לסבתא שלי ואומר שהוא נתן לדודה שלי גילה לאכול בשר של גמל. עכשיו, סבתא שלי... הייתה ילדה קטנה. סבתא שלי... משחקת שם. הוא היה עושה מתיחות? זה היה סוג ההומור שלו? אנחנו לא יודעים, אולי הוא הכיל אותה, אולי לא. בכל מקרה, סבתא שלי... אמרתי לה שזה פסטרמה. סבתא שלי מאוד כעסה וסיפרה לסבא שלי, וסבא שלי לא משאיר אותו חייב, לקח אותו והרביץ לו כמה לטמות. מה שנקרא ילד כאפות. ילד כאפות. סבא שלך הרביץ לקדאפי. אנחנו רוצים... חבל שהוא לא היה פה, כי אם הוא היה מספר את הסיפור,
באמת. אנחנו רוצים לצרף לשיחה את הפרופסור יהודית רונן, חוקרת לענייני לוב מאוניברסיטת בר אילן. בוקר טוב. בוקר טוב. מה הסבירות שמדובר בשמועה ובסיפורים שככה עוברים ומתחילים להתעוות ככל שעוברים הדורות? טוב, הסיפור הוא יפהפה, מרתק, חבל לקלקל אותו, אבל אין לו שום ביסוס בכתובים, וחבל. זה אינו אומר כמובן שהסיפור אינו נכון. אין תעודות? יש תעודות? יש ניירות, מסמכים? אני מניחה שאם היו תעודות, הסיפור הזה היה מתפרסם כבר מזמן, כי מבחינתי שמעתי על כך לא מעט פעמים. על השמועה הזאת. כן, זה עולה ויורד, עולה ויורד, כי אין ביסוס מתועד. אבל זה לא אומר שזה לא נכון, כי באמת, כפי שציינת, יהודים ומוסלמים חיו בדו-קיום, ביחסים טובים מאוד. נכון. זה עם זה, וכשאנשים חיים עם אנשים, נוצרים כל מיני קשרי אהבה, קשרי חיים, וזה כנראה אחד מהם. אבל זה כמובן לא הופך את קדאפי לחובב ציון, ולא נצפה שהוא יתארח בסוכתנו. אני שומעת אתכן, וזה מאוד מעניין מהמקום שאתם לוקחות את הסיפור הזה. אני רוצה מכאן לומר שבאמת זה מעיד עד כמה יהדות לוב היא יהדות כל כך מיוחדת, צנועה, יקרה, עדינה. מה הם? לכאן הם מתחברים בסיפור הזה? לא לקדאפי, אלא לאותה בת משפחה ששרחה. זה מאוד מעניין. אבל זה גם די גאווה עם כל הסיפור ההזוי של המנהיג הזה. אגב, המהדורה הזאת צוערת, תבינו. במאי התוכנית, בני קרמלי, טריפולטאי. נחום שאיפר את כולנו הבוקר, טריפולטאי. האולפן כמרקחה. אני רוצה להיות טריפוליטאית, אפשר? תעשי מה שאני עשיתי. אימצתי לי זהות כמעט של יהודי לוב, למרות שאני במקום אחר. כי באמת זה גאווה גדולה. מה, גלויות לחג? אפשר לעשות את זה רשימה? לא, אני חושב באמת שאם יצליחו על ידי המוסד או משהו, להביא לו צלחת מפרום, נניח מנתניה, ולגרום לבלוטות ההתרגשות שלו להיזכר במשהו שהוא בעצמו שכח. מי יגיד לו למפרום? פני העולם, זהו בדיוק, פני העולם משתנו. דפי, בכלל לא בטוח. הוא הולך מאיטליה, אוכל באיטליה, שם יש מסעדות של טריפוליטאים. מפרום? הוא נסע לאיטליה. ונתן פיצויים ליהודים שברחו מטריפולי לאיטליה. אבל לא נתן פיצויים שבאו לארץ. לארץ. אני רוצה להתייחס לנושא הזה. יהודי לוב, כשחיו בלוב, הקהילה מנתה כ-35,000 איש. חלקם השאירו שם רכוש רב, הם נאלצו, הם יצאו בגלי עלייה לארץ. 90% מיהודי לוב עלו לארץ, זה תופעה מדהימה, כמעט כולה. השאירו שם רכוש רב שהוא עבר לאפוטרופוס הכללי, ועל פי החוק ב-1970, זמן קצר לאחר עליית קדאפי לשלטון ב-69, נאמר שכעבור 15 שנה ישחררו הכספים. עד היום קדאפי לא עשה זאת, יש מגעים פה ושם, זה לא מתקדם, ורבים מיהודי לוב השאירו שם רכוש רב. היה לו חשבון עם לוקר בי, שהוא היה צריך כנראה לפצות קצת יותר. וגם עם האיטלקים, שמהם הוא דרש פיצוי על השלטון הקולוניאלי רב השנים בלוב. מצד שני, מדי כמה זמן מתפלק לו בנאומים שלו, אחינו היהודים, אחינו היהודים, בני דודינו, והוא מתכוון לזה, כנראה. אבל הוא אף פעם לא דיבר נגד היהודים. זה נכון. הוא דיבר נגד היהודים. הוא גם תורך. הוא מדבר, שומע איש מלחמה, פלסטינאים, רוסים, סורים, זה פה, אף פעם לא מדבר נגד היהודים. גיטה, את רואה דמיון בפנים שלו למשפחה, לקרובי משפחה אחרים? יש, יש. אני לא יכולה להגיד לך, כי לא רוצה. אני אשאל אם אפשר להגיד. צריך לשאול את הקרובי משפחה שדומים כדי לשאול. אם כן, הם מסכימים או לא מסכימים. אנחנו ככה בדקה. אבל מזהים איזה ניצנים. של דמיון. הוא מסכים. יש הרבה דמיון. תודה רבה לכם. אנחנו מצפים לתגובה מלוב. כן. ותודה רבה. זה בטוח יגיע אליו.